שלום חברים, בימים קשים אלו שעוברים עלינו וגם בימי שלום ורגיעה יש נושא אחד שהייתי רוצה לחדד יחד איתכם, תהיו מודעים לו ותעבירו את המידע הזה גם לחברים שלכם. הרבה מאוד אנשים זקוקים למידע על כספים, על חסכונות, על פנסיה, קרנות השתלמות שיש עבור היקירים להם. לא תמיד המידע הזה מאורגן, לא תמיד ניתן לאתר אותו, ולכן חשוב מאוד לעשות פעולה אחת מאוד פשוטה כאן ועכשיו. כל אחד מכם שייכנס למסלקה הפנסיונית, יוריד מהמסלקה הפנסיונית דוח לא מסובך מדי, שמראה היכן נמצאים חסכונות ותוכניות פנסיה על שמו. את המידע הזה תשמרו בבית, לבני המשפחה ספרו איפה המידע הזה נמצא, ושלעולם לא נזדקק לפנות לשם ולשאוב את המידע. שמרו על עצמכם ושיבואו ימים שקטים וטובים במהרה. אנחנו כאן לשירותכם.